שלום, יש לפרשת בלקו בלעם חידוש מאוד מעניין. כתוב שכל הלכות משיח, הרמב״ם לומד דווקא מהפרשה הזאת, בגלל שהוא היה סתום העין בין הברכה שהוא היה לה בסמוי מן העין. ואחד הדברים שהוא כותב שם, איך, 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 איך יראה המשיח? דרך כוכב מיעקב וקם שבט לישראל, הוא מחץ. פעתי מואב וקרקע כל בני שק. כנגד הגלות שבה היינו בורחים עלי נידף, אנחנו הופכים להיות עם גיבור שרודף או את אויביו, כמו דוד שמנצח את גוליית. אז למד מזה, הסתכל רבי עקיבא על בר כוכבא, איך הוא מנצח את רומא, הגוליית של ימיו, מלכות הרשעה הענקית הזאתי, ואמר, דינו מלכה משיחה. והרמב״ם פסק להלכה את הסימנים האלה כסימנים למשיח, מה שלמד מרבי עקיבא. אז יש דבר מעניין שכותב הבעל שם טוב, ואחר כך מביא את זה הרבי מחב"ד. הוא אומר דבר מעניין, אצל בר הכוכבה, איך זה קרה? הוא לא היה גבורה שלו פרטית, אלא היה לו הרבה אנשים גיבורים, שידעו להתגבר על הפחד ועל הגוליית הזה שנקרא רומא, הפחד מהגוליית הזה שנקרא מלכות הראשון, אימפריה עולמית, וביחד הם גירשו אותה מהארץ תקופה מאוד ארוכה. וזה אומר שהניצוץ משיח הוא לא רק מופיע אצל אדם אחד, אלא מופיע אצל חבורה שלמה. זה, זה דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, שבכל אחד מתגלה הניצוץ המשיח שבתוכו, שהוא מתלכד ביחד, ואיתו מנצחים את מלכות הרשעה. וזה גם יהיה לעתיד לבוא, וזה חידוש גדול. כי משיח זה לא שם מישהו אחר, אלא זה קודם כל אני בתוכי מצליח להתגבר ולהיות חזק. ו... להתגבר על כל, כל מיני יצרים שקיימים בתוכי, שהם מחלישים אותי. וזה מה שרש"י אומר, שכבה שכב כארי וכלבימי, כי אמרנו זה אדם קם בבוקר לתפילה, בהתגברות, התגבר כארי, כך מתחיל השולחן ערוך. בסופו של דבר, מהכוח הזה זוכים לגבורה כללית רוחנית של כלל ישראל ולתיקון עולם במלכות שדי, אמן ואמן.